שבס דף גימל. אנחנו מתחילים שלוש שורות מסוף העמוד הקודם. אומר לי רב מסנה לאביי, במשנה למדנו שתיים שאין ארבע בפנים, שתיים שאין ארבע בחוץ, סך הכל שמונה. אנה תמי אביון, תארת עשרי אביון, יש 12. איך? הארבע זה המלוכס שחייב עליהם, שתיים בפנים ושתיים בחוץ, זה דור עשה מלאכות שלמות. אבל אם אתה מחשיב גם כן את החצאי מלאכות, אז זה שעומד בפנים יש לו שתי הקירות ושתי הנחות, זה שעומד בחוץ גם כן יש לו שתי הקירות ושתי הנחות, סך הכל זה עוד שמונה מדי רבונון. אז ארבע מדור עשה ושמונה מדי רבונון זה 12. אז הוא אומר לו, אולי תאמיר שאתה מונה את הכל, שיסטר אביון. גם ברישה הרי אמרנו, שכשאחד עושה מלוכה גמורה, השני פטור. גם את זה תמנה. ואת אמרה לו, הארבע האלה של הרישה, שכשהאחד עושה מלוכה גמורה והשני פטור לגמרי, לא יקשי. למה? בשלמה בו ודרי שלא מונים אותם, כי זה פוטור ומוטור. זה לא סתם פטור, אלא פטור ומותר, הוא לא עשה שום איסור, אפילו לא מדי רבונו. אז לכן לא יקטוני. אלא בו ודסייפי זה פטור, אבל לא עשו. קשי, למה אתה מונה רק עוד ארבע דה רבונו? תמנה עוד שמונה דה רבונו. אומרת, אמר, רגע, מי כביכול לשבס פוטור ומוטור? איך אתה אומר כאן ברישה, הכוונה פטור ומותר? ואומר שמואל, כל פטורי דשבס פוטור אבל לא אסור. בר מהנת לאס דה פוטור ומותור. ציידס צבי, באופן שמדובר שם במשנה לקמון, זה הכל גמור בקוף זיין. וציידת נחש ומייפיס מורסו, אחד שמפוצץ את המורסה כדי להוציא את הלכה. אז אתה רואה שחוץ מזה אין פוטור ומוטו. אני הגמרא לא. האמת היא שגם פה זה פוטור ומוטו. כי צריך לשמואל, מה ששמואל צריך להגיד שכל המקומות זה פוטור ואוסור, זה דווקא פטור ריקוב ידמייסה. האדם שעושה מעשה, והמשנה אומרת עליו שהוא פטור, זה פטור אבל אסור. אבל פטור לא ריקוב ידמייסה. כאן, שלמשל זה שעמד בפנים עשה הקירה מבחוץ והנוחה בפנים ואני שמת בחוץ לא עשה שום מייסה, אז זה היא כתובה שפוטו ומוטו. בכל אופן, מכל מקום חוזרת השאלה הראשונה, תארת עשרי אביון, יש לנו הרי שמונה איסורים מדי רבונון, ארבע הקירות וארבע הנחות. אומרת הגמרא, פטור דעשי בהו לידי חיוב חטוס כחושי. איסור דה רבונון כזה, שיכול להיות שאם הוא ימשיך אותו, הוא יתגלגל ויבוא לידי חיוב חטוס, כתוב. דלא יוסי בהו לידי חיוב חטוס, לא יכחושי. מה הפירוש? הקירה שבעל הבית עוקר, ואם הוא ימשיך אחר כך ויוציא את זה ויניח, הוא יהיה חייב. הקירה כזאת שיכולה להביא אותו לידי חיוב חטוס זה המשנה סופרת. אבל הנחה שזה חצי מלוכה שלא יכולה אף פעם להביא אותו לאיסור דאורייתא ולחיוב חטוס, זה המשנה לא סופרת. שואלת הגמרא, שניהם פטורים? שזה עשה הקירה וזה עשה הנוכה, למה שניהם פטורים? והרי והוי סבידו מלוכה מביניו? סוף כל סוף, מבין שניהם ביחד, יש הקירה מרשות אחת והנחה ברשות אחרת. אומרת הגמרא, תניה, רבי אומר, מעם אורץ, הפסוק הזה נאמר בפסוק של כל חטוס, נפש כסכתו, מעם אורץ ועשויסו, האויסס כולו ולא יאויסס מקצוסו. יוחיד ועשויסו, חייב, שניים ועשו אותה, שכל אחד עושה מקצס, פטורים, התמרנמי.
אומר הבכי אבא גם דנזרקו מפי חברו, ותוזאת אומר באחד הפירושים שנזרקו מפי חברו, הכוונה חברו של תנוי, כן, אחרת מה צריכים להביא ראי לברייסה, ואומרו בא סויסו יוחיד שעשו חייב, שניים שעשו פטורים. בואי מיני רב מרבי התעינו חברו או הכלילו משקין והוציאן לחוץ. אדם שם על הכתף של חברו אוכל ומשקה, והוא שזה על כתפו יצא החוצה והלך. הקיר אז גופו יקיע, הקיר אז חפץ ממקויים הידום הוא מחייב או ידיל מאלוי. ענה לו רבי יום עלי חייב, זה נקרא הקיר, ואין הידועים אלי יודוי. הייתי שאל למשנה שלנו כתוב שאם בא לבית עקר את החפץ והוציא אותו החוצה והניח אותו ביודי של העוני, העוני לא עשה כלום. אותו דבר אם הבא לבית עקר את החפץ והניח את החפץ ביודי של העוני בפנים והעוני הוציא את היד והניח בחוץ, מה אתה רואה? העוני פטור. זאת אומרת שכשזה היה מונח ביד שלו והוא הוציא את זה, זה לא נחשב שהוא עקר בזה את החפץ מרשוס היוחיד והוציא אותו לרשוס הרבי. יש הבדל. מה איתה אימא? גוף או עינייך, הגוף שלו נח על גבי קרקע וכשהוא מתחיל ללכת הוא עוקר את הגוף. יודו היא לא עינייך, היד שלו לא נחשבת שהיא נחה. למה היא לא נחשבת שהיא נחה? אז רשי אומר כשהוא מוציא את היד לא יוקר מידי, היד שלו שהייתה מקודם בתוך רשות אחרת היא לא הייתה מונחת שם, וכשהוא הציא את היד הוא לא עקר כלום. טוב, אומר לרב חיה לרב בא פחתה בן גדולים, איך שאלת את רבי שאלה כזאת? לא אמין אליכו, לא אמרתי לך, כי קוי רבי באו מסכתה, לא תשאל אליה במסכתה אחריתה. כשרבי לומד מסכת אחת, אל תשאל אותו שאלות ממסכת אחרת. למה? דיל מלאו הדעתי, אולי באותו זמן, לא, זה לא מונח בדעתו עכשיו. דילאו דרבי גברי רבו כספתי, דמשן אליך שינוי, דלאו שינוי, אולי יכול להיות שפעם הוא יתרס לך תירוץ לא טוב. אבל בכל אופן, עכשיו, בפעם הזאת, אשתומיה, שפיר משען אליכו. תתניה, היה טעון, הולך ללו משקין מבעוד יום, והוציאן לחוץ משך השייכו. חייב. כי זה נקרא הקירה, לפי שאין הידועים אלה יודוי. אז ברייתא מפורשת, כמו שרבי אמר. אומר אביי, פשיטי לי יודוי של אודום לא נחשבת כרשוס בפני עצמה, אינו לא כרשוס הורבי. והיא לא נחשבת לא כרשוס היוחית, כרשוס הרבים לא ידע מי יהיה מיודי דעוני. אתה רואה במקרה של יודי של עוני, שאם בעל הבית נוטל מתוכה, בעל הבית פטור. זאת אומרת, שאפילו שהעוני עומד ברשוס הרבים, היד שלו לא נחשבת רשוס הרבים. כרשוס היוחית לא ידע מי יהיה מיודי דעוני בעל הבית, שאפילו שהוא עומד ברשוס היוחית, כיוון שהיד שלו בחוץ, זה לא נחשב רשוס היוחית. בואי הבאי. יודוי של אודום, מהו שתעושה כקרמליס? האם נגיד שאולי מדי רבונון גזרו על זה, ועשו את זה כמו רשות של קרמליס, שאסור להוציא בשבת מקרמליס לרשוס היוחית ומקרמליס לרשוס הרבים? מי כנסו רבונון לדור לגבי אלוהים? אם אדם יוציא חפץ על ידו מרשוס היוחיד לרשוס הרבים, הוא הוציא את זה ולא הניח, זה עדיין ביד. האם נגיד שרבונון כנסו אותו ואמרו לו היד שלך נחשבת כמו קרמליס, אל תכניס את החפץ עכשיו בחזרה, או שלא כנסו אותו? תושמע ברייתא אחת כתוב אוי סו יודוי מלוי אופרויז והציאו לחוץ טוני חלה, אסור להחזירה. ותניה אידך, מותר להחזירה. מה המחלוקת? מה הילה?
מאוקו מפליגה. ומה סבר כי קרמל הזדמיה, ולכן גזרו עליו להחזיר. ומה סבר עליו כי קרמל הזדמיה, ולכן יכול להחזיר. לא. וכולי על מקי קרמל הזדמיה, ואסור להחזיר. ולא יקשי. כאן למטה מעשרה, כאן למעלה מעשרה. יש לנו דין שלמעלה מעשר תפוחים, ושוסורבים, זה נחשב מקוים פטור. למעלה מעשרה תפוחים זה כבר לא דין רשוסורבים, זה מקוים פטור. אז אם הוא יוציא יד מרשוס היוחיד, ללמעלה מעשרה תפוחים ברשוסורבים, זאת אומרת למקוים פטור, שמה לא גזרו עליו להחזיר. כי אין איסור להחזיר במקוים פטור לרשוס היוחיד. אבל אם הוא הוציא את היד שלו לשוסרם גמור, גזרו שהיד שלו תהיה כמו קרמליס ואסור לו להחזיר אותה. שואלת הגמרא, רגע, איבו יסיים אידי ואידי למטה מעשרה, שהוא הוציא את היד לשוסרם גמור, ולאו כי קרמליס דמיה. אז למה מנדה מאחל אומר אסור? ולא יקש. כאן מבעוד יום, כאן משך השייך. אם הוא הוציא את היד שלו מיום שישי, מלפני שבת, מבעוד יום. אז לא היה שום בעיה בזה שהוא הוציא. לא יכנסו הרבנן ויתירו לו להחזיר. אבל משחשיכו, אם הוא הוציא את היד באיסור, אחרי שחשיכו, כנסו הרבנן. רבנן כנסו אותו שלא יחזיר, ולא בגלל שעשו את היד כדין קרמליס. אלא רבנן כנסו. אומרת הגמרא, רגע, זה סיבה לקנוס. אדרבה, איפכם מסתם. מי בעוד יום דיישד אילי לא יוסי לידי חיוב חטוס? תכנסו רבונו. מי שחשכו דיישד אילי יוסי בלידי חיוב חטוס, לא יכנסו רבונו. אם אדם הוציא את ידו בשבת, זאת אומרת שהוא עשה קירם מושוס היוחיד והוציא לושוס הרבים, עוד לא הניח. אם תאסור עליו להחזיר את היד, מה יקרה? הוא יחכה ויחכה ויחכה שבסוף, הוא יפיל את זה מהיד לשוסרבים, ואז זה יושלם לאיסור גמור, לאיסור חטוס. אבל אם הוא הוציא את היד שלו מבעוד יום, שהוא לא יתחיל שום איסור, גם אם זה ייפול לו מהיד, גם אם הוא יניח את זה מהיד, זה לא יהיה איסור חטוס, זה יהיה רק הנוכה בשבס. אז אם כן, כשאדם לא יכול לבוא לידי חיוב חטוס, יש צד לגזור עליו. אבל אם תגזור עליו גזירה ועל ידי זה הוא יכול לבוא לידי חיוב חטוס, לא גוזרים כאלה גזירות. ומזה שהגמרא לא אמרה את הסברה הזאת, אלא הגמרא אמרה להפך, שמבעוד יום לא קונסים, ומשחשיכו צריכים לקנוס אותו ולאסור עליו להחזיר, אפילו שאולי הוא יבוא לידי חיוב חטוס. אז אם כן, יוצא חידוש. תפשוט את השאלה של רבי בבר אביי. דבוי רבי בבר אביי, יש אחד מלמטס מלוכס, זה להפות פת בשבת. אדם לקח בשבת פת, הדביק פת בתנור. להדביק פת בתנור, הוא שם את הבצק, מדביק אותו בתנור, זה עוד לא נאפה, עוד לא עבר איסור דאורייסט. אבל זה איסור שבוס מדרבונו. רבונו נסרו להדביק פת בתנור. הוא עבר איסור דרבונו. אדם שהדביק פת בתנור בשוגג, שכח ששבת היום. עכשיו, אם הוא ישיר את הפת ככה בתנור, בסוף זה יפה, הוא יהיה חייב חטוס. התירו לו לרדותה, הכוונה להוציא את הלחם החוצה, קודם שיבוא לידי חיוב חטוס. האם נתירו לו את האיסור שבוס להוציא פת מהתנור לפני שנפת? שזה איסור שבוס מדרבנן? או לא התירו? כך הסתפק רב ביבי. זאת אומרת, מה הספק שלו? האם רבונן התירו איסור דרבונן כדי לדאוג לבן אדם שלא יבוא ויקשל באיסור של דאורייסה? נו, מפה אתה רואה מזה שהגמרא אומרת שכשהוא הוציא ידו משחשיכו כנסו אותו לא להחזיר ולא חוששים שהוא יבוא לידי איסור חטוס. תפשו ידו לא התירו אותו לבר את האיסור של לרדות פת בתנור שזה איסור דרבונן. הגמרא הוא לא יקשי ותפשו אין בעיה, אתה צודק, תפשוט. זה לא קושייה. אפשר לפשוט את הסופק של הביבי. ובואי סיימא, לעולם לא תפשוט. בסופק של הביבי יכול להיות שיתירו ויכול להיות שלא יתירו. איך נסביר את הברייתות שלנו? שאמרו, ברייתה אחת אומרת שמותר להחזיר את היד, ברייתה אחרת אומרת שאסור להחזיר את היד. לא יקשי.
כאן בשויגל, כאן במייס. אם האדם הוציא את היד בשויגל, יתירו לו להחזיר. אבל דווקא, יתירו לו להחזיר, אולי דווקא ביד, שאין פה שום איסור שבוס. אבל בפת, שזה איסור שבוס לרדות פת מהתנור שלא נאפתה, זה אולי לא יתירו. כאן במזיד, הברייסה שאוסרת להחזיר את היד, מדובר שהוציא את היד במזיד. בשויגג לא יכנסו רבונון, במזיד כנסו רבונון, וגם לא תוכל לפשוט מפה. כי אולי דווקא במזיד רבונון כנסו אותו להשאיר את היד בחוץ, ולא אכפת לנו שיבוא לידי איסור חטוס, כי זה לא ודאי. אבל באחד שהכניס פת לתנור, אולי יתירו לו לרדות את זה בחזרה, כי אם הוא לא ירדה, הוא בוודאי יבוא לידי חיוב מסבסד דין. זה אולי יתירו. אז מילא לא תפשוט. ויבוא יסיים אידי ואידי שתי הברייתות לגבי החזרת היד בחזרה המדברות בשויגג. ואוכל בקונסו שויגג אוטומזית כמפלגה. זה שאוסר להחזיר סובר, כנסו שויגג אוטומזית, ומה הסבר? לא כנסו שויגג אוטומזית. ויבוא יסיים אומר את האמרה לעולם, לא כנסו שויגג אוטומזית. ומדובר בשויגג. אז למה אסור להחזיר את היד? ולא יקש. כאן לא יסור חוצר. כאן לחוצר החרס. אם הוא רוצה את היד ורוצה להחזיר אותה לאותו חצר, זה מותר לו. רוצה להחזיר את היד לחצר אחרת? זה אסור. אסור לזרוק את החפצים לחצר אחרת. כדי בואי מיני רוב ומרב נחמן. הייתה ידו מלאה פירות והוציאה לחוץ. מהו להחזירה לאותה חצר? אמר לא מותר. לחצר אחרת מהו? אמר לא אסור. אז שאל אותו רובה ומה ישנו? אז רב נחמן ענה לו בבדיחוסה, לחיתיכו לה לקור עוד המלכה. כשאתה תמדוד לקור של מלך, אני אגיד לך תטעם הדבר. אתה יודע מה ההבדל? אוסום לא יסביד המחשבתו. הוא לא פעל כלום. מאיפה שהוא הוציא לשם הוא החזיר. אבל לא אחרי, אם הוא יזרוק את זה לחוצר אחרס, יסביד המחשבתו. כביכול מחשבתו הילה לפנות את הדבר מהחצר הזאת לחצר הזאת, לכן כנסו אותו לא להחזיר את ידו. עד כאן דף ג'.